מקדים בשמחה לכולם. תיקון של מועבות, מועבות טובות. אמן, אחרי נמות. נדבר קצת בזאת השם, בעניין מצווה נשבה בסוכה. מצווה נשבה בסוכה, מצווה חשובה מאוד, שכל רגע שאדם נמצא בסוכה, הוא מקיים את המצווה. לא פעם ביום, ולא רק בזמן השינה, ולא רק בזמן האכילה, אלא כל רגע שאדם נמצא בסוכה, הוא מקיים את המצווה. ולא באיבר אחד מאיברי גופו, אלא בכל רמ"ח איבריו ושס"ה גידיו. אין לנו עוד מצווה כזאת שאדם מקיים את המצווה בכל רמ"ח איבריו ושס"ה גידיו. חוץ ממצוות יישוב ארץ ישראל, ופה כל רגע נתון במשך שבעת ימים, בסוכות ישבו שבעת ימים. אנשים חושבים שמצוות סוכה זה רק בזמן שהוא אוכל לחם ויושב. אבל אם הוא סתם שותה, או סתם יושב, שופט, סתם מדבר, סתם נח, לא מקיים מצוות סוכה, זה לא נכון. הטעות הזאת נובעת מזה שאסור לאכול לחם יותר מקמיצה חוץ הסוכה. אסור לשתות, אסור לישון, אפילו שנת ערך חוץ הסוכה. ומזה יש אנשים שטעים לחשוב שרק זה יש מצוות סוכה, זה לא נכון. כל רגע שאדם נמצא בסוכה מקיים מצווה. יש מחלוקת בפוסקים, האם המצווה הזאת מוגדרת כמצווה קיומית, או מוגדרת כמצווה חיובית. דהיינו. האם כל רגע שאדם נמצא בסוכה הוא מקיים מצווה? אבל זה שהוא עכשיו החליט להישאר בבית, עכשיו יש לו איזה 20 דקות, חצי שעה, שעה, שעתיים, רוצה לדבר עם איזה מישהו, לדבר איתו בבית. הוא לא ביטל מצווה, הוא גם לא קיים מצווה. הוא לא קיים מצווה כי הוא לא היה בסוכה. הוא גם לא ביטל מצווה, כי אין חובה להיות בסוכה. יש חובה שאם אתה אוכל לחם, תאכל אותו בסוכה. יש חובה שאם אתה שן, תשן בסוכה. אבל אין חובה להיות בסוכה אם אני לא עושה את הפעולות הללו. אז לא קיימתי מצווה, גם לא ביטלתי מצווה. אף פעם שאם אני אהיה, אני אקיים מצווה. אבל כל זה שראיתי, לא ביטלתי. או שזה מצווה חיובית. מצווה הסוכה היא מוגדרת כמצווה חיובית. כל רגע שאתה יכול להיות בסוכה ואתה לא נמצא, לא רק שלא קיימת מצווה סוכה, אלא ביטלת מצווה סוכה. כמו תפילין. אתה צריך להניח תפילין. ואם אתה קשיר להניחת תפילין, ואתה לא מניח תפילין, ביטלת מצוות הזה של תפילין. שתפילין זה פעם ביום, בסוכה זה כל רגע. היסוד ושורש העבודה מעריך בדבר הזה מאוד, והוא כותב שזה נקרא מצווה חיובית. אם יש לאדם אפשרות להיות בסוכה והוא לא נמצא, הוא מבטל לעשה. כמובן שסוכה זה לא מצוער, כמו שחזון איש אמר. זה לא שצריך להיות 24/7 בסוכה. יש שיחה ותשבה, יש שיעורי תורה, יש קניות, יש כל מיני הכרחים שאדם צריך לצאת. אבל אם אדם עכשיו לא נמצא בשיעור תורה ולא בקניות ולא בשיחה ותשבה, הוא נמצא עכשיו במקום שהוא יכול להיות בסוכה, יותר נוח לו להיות בבית. למה? כי בבית יש מיזוג ובסוכה יש רק לאברך. לפי חלק מהפוסקים זה ביטול עשה. ויש פוסקים שאומרים שלא, זה לא ביטול עשה, אבל בהחלט אם אתה נמצא, אתה מקיים מצווה. זאת אומרת, לכל השיטות ולכל הדעות, זה לא יקרים? לכל השיטות ולכל הדעות, אם עדיין נמצא בסוכה, הוא מקיים מצווה. בכל רגע נתון. גם אם אתה עכשיו סתם מפטפט עם החבר. אמר לך, חבר, אתה רוצה לדבר איתו? סתם כל מיני נושאים, לא דברי תורה. קח אותו לסוכה. אף פי שכתובו מסכים שהסוכה קדושתה גדולה, וראוי למעט לו מדברי חול. זה חשוב, זה מצוין, אבל לא בשביל זה לא יושבים בסוכה. אתה עכשיו רוצה פטפט עם הילדים, רוצה פטפט עם אשתך, בסוכה. למה? מצווה? כל רגע? ברוך אתה אדוני. ברוך. אמן. רוצה לשחק דומינו בסוכה? כן. אבא שכתוב שראו שאם אדם לא ישתה מים חוץ לסוכה, הרי זה משובח. במקום מקום, אם עדיין נמצא בשיעור, הוא מצמא, קשה לו להתרכז, אז פשוט שאין שום עניין להכין את הדבר הזה. ולכן, אני אתחיל להגיד לשתות בשיעורי מים, כי זה מקל עליי את הריכוז. אין שום עניין להכין את זה. חסידות של שטות. אדם מרגיש שקשה לו להתרכז, ולא שותה בגלל שהוא לא רוצה פה בזמן, אין איזה שום עניין. זה לגבי מצוות הסוכה. וזה מצווה נדירה של פעם בשנה. פיצלת, חטפת, לקחת, שלך.
זהו. הגיע ספר תורה, יישב כל היום וכל הלילה בסוכה, מצווה אחת עוד כמות. מי נפסק להלכה? אם זה ביטל מצוות עשה או... אין בזה הכרח. הכף החיים פוסק כמו היסוד בשרוש העבודה, יש פוסקים, ההון ציון פוסק כמו המקילים. אין פשיטות מוכרח, מוכרח. אני מדבר על חדר אחים, שיש כאלה אומרים שהחדר אחים רק לצורך מצווה מותר. או חדר אחים רק אם זה משהו הכרחי. אם אדם עכשיו מחליט שהוא יוצא לטיול. אומרים שזה מצווה, שזה... משהו הכרחי. שזה ממש חובה כאילו לשיר מסוכה. טוב. שם דבר שהוא אוכל חוץ לסוכה. שם דבר שהוא אוכל חוץ לסוכה. אז לא התירו לכם, זה לא משהו הכי הכי. אין ראייה. אבל סתם אדם עכשיו הולך לטיול, זה לא יגיד לך דעתי. זה גדר של מצוות ישיבה בסוכה. כמובן, שיש את הדין של מצטער פטור בסוכה. אדם שמצטער, יש לו עכשיו חום. אין לו מזגן בסוכה. אין לו מזגן בסוכה, חם לו מאוד בסוכה. הוא מצטער. מצטער פטור בסוכה. הוא מסתער בשינה, פתאום בשינה, מסתער באכילה, פתאום באכילה. אבל בן אדם אומר, תשמע, אני בסוכה מצטער. אם אני אביא מעבר, אני לא אצטער. האם האדם צריך לעשות פעולות כדי להסיר מעליו את הצער או לא? הוא עכשיו בסוכה כמוצ'י מצטער, חם לו. חם לו באכילה, חם לו בשינה. אם הוא אביא מעבר, הוא אביא מזגן היד, הוא לא יהיה מצטער. הוא עכשיו קר לו בלילה. אם הוא יביא תנור חימור, או יביא פוחים, אם יביא תנור חימור, או יביא פוחים, אז הוא לא יצטער. הוא צריך לטרוח לעשות את זה, או לא צריך לטרוח לעשות את זה. יש מצב נתון של צער, יש מצב להתגבר על הצער. צריך או לא צריך? לתנור. אם הוא יכול למנוע את הצער, בלי טרחה מרובה, אבי מעבר לסוכה. מה יש בזה? איזה מעבר? זה לא טרחה מרובה, מה? עיקרו הקישוטי. עיקרו הקישוטי? לא שאתה קישוטי קצת יותר חדש. זה לא טרחה מרובה. כיוון שזה לא טרחה מרובה, צריך להביא מעבר. אבל למשל, להביא מזגן לסוכה, זה טרחה מרובה. בין אם אתה צריך להקיף את המזגן, בין אם אתה עם מזגן היד, אולי הרבה כסף, אין לך מרובה. אז אתה לא צריך לטרוח. אבל, גם בטרחה מרובה, אם אדם רוצה לטרוח, הרשות בידו. זאת אומרת, אם זה לא טרחה מרובה, אתה חייב לטרוח. אתה חייב לעשות פעולות קטנות, כדי להסיר מעליך את הצער. אבל אם זה טרחה מרובה, אתה לא חייב, אבל אתה רשאי. למה? כי אני מסדק את הצער. אדם שמצטער בסוכה הוא לא רשאי להישאר בסוכה. למשל, ירדו גשמים. ירדו גשמים. הוא מצטער. הוא לא יכול להגיד, אני מצטער, ואף על פי כן אני רוצה להישאר בסוכה. כתוב בירושלמי, כל הפטור על הדבר ועושהו, נקרא אידיוט. והרמ"א מביא את זה לסימן תפרש לבטל, סעיף זין. אז אדם לא יכול להגיד, אני עכשיו מצטער בגשמים. או למשל, שמש חזקה. והוא כולו נוטף מים, הוא יושב וכולו נוטף מים, הוא לא מצליח לרדם. הוא מצטער, הוא אומר, אני רוצה לשבת בסוכה. אבל לא יכול. מצטער פתור בסוכה, תשבו כאן תדעו. אבל אם אתה יכול למנוע את הצער בטרחה מרובה, אף על פי שאינך מחויב בדבר, אבל אם עשית זאת, הרי זה משותח. כי בפועל עכשיו, אחרי שאתה יושב בסוכה, וטרחת למנוע את הצער, עכשיו אתה לא מצטער. אמנם אתה לא חייב לעשות טרחה מרובה, אבל אם עשית, אז בהחלט תבוא עליך ברכה ואתה מקיים מצווה בסוכה. כן. כמה אדם צריך לטרוח כי הוא משתדל לא לישון בדרך, כמו שהאל רוצה בנסיעה? לא לצורך מצווה. הוא נסיע לטיול. כן. הוא עייף מאוד, הוא רוצה להירדם. כמה צריך להשתדל לא לישון? להביא עליו שינה ברצון, לא. אבל אם הוא פתאום נרדם, כי הרבי זה מותר. למה? תשבו כן, תדורו. גם כל השנה, כשאדם נוסע או משהו, הוא נרדם, הוא לא רץ לחפש את הבית שלו. הוא לא ילך לישון בכוונה. אבל אם הוא נרדם, הוא לא צריך לחפש את הבית שלו. באמת יש פסקים שאומרים שלא. צריך לגבר על עצמך, לא להירדם. אם נרדם, אתה צריך להעיר אותך. ככה ונשחק אותו. שאם אתה רואה בן אדם ותקרא את זה נרדם, תעיר אותך. אבל, אני קורא יעקב, כותב, וגם החזר עובדיה,
שאלה. שאל על הרבה. שבוא תראה, לא, אל תביע עצמך שאלה, אבל אם אתה באמצע שיעור משהו, באמצע נסיעה נרדמת, בדין תשבו כי אין תדור, אתה יכול להמשיך. זה עיקר הדין. אבל ראוי להחמיר, לא לרדם, אפילו לא לרומסו. בגלל מבין, היה איזה זמן שהוא היה אסור בבית האסורים בסוכות, הוא התאמץ להביע עצמו כל כך צדיקה שבעולם, שלא לא לישון. תוך חומה. ובעיקר הדין, אם נופלת עליו שינה, הוא לא צריך להינוס את עצמו כל הזמן להישאר עם הים תקופה. וואי, שבעה ימים הוא לא ישן. מה? שבעה ימים לא ישן. מי? שהיה בבית האסורים. אבל מבין לה, אמרתי שהיה זמן שהוא היה אסור בבית האסורים, לא כשמתי. לא היה איזה יום, יומיים. לא מבין, היה שם שעתיים בי בבית. כן? אני מחלק את זה, חצי שעה, חצי שעה, חצי שעה, חצי שעה. שעתיים בסביבה הראשון היה שם. אז לדלג לילה אחד בכזה מצב, אותו דבר, אם אדם היה בסוכה, אדם היה בסוכה, והתחילו לרדת גשמים, אז הוא עבר לבית שלו, עבר לבית שלו, והתחיל לאכול, או התכונן השינה, התחיל לישון, והוא עכשיו כעת בסוכה גשמים. שואל, האם אני חייב עכשיו באמצע הסעודה להפסיק את הסעודה ולחזור לסוכה? האם אני עכשיו באמצע השינה כבר התחלתי לשאול, כבר שכב במיטה, כן? כבר שכב במיטה, שכב במיטה, פתאום הורש בסוכה גשמים. עוד פעם לקום, לחזור, או לא חייב. או למשל, חום. יש לו מזגן בסוכה, יש לו מעבד בסוכה, פתאום הפסיק לעבוד. הפסיק לעבוד, תוך כמה דקות, ואדם מרגיש שהוא מתחיל לצלות. מצטער גמור, קיפל את הדברים, הלך לבית, התחיל לאכול, שעלה למיטה לישון, פתאום אומרים לו, חזר לחשמל. בסוכה היה איזה בעיה בחשמל, חזר לחשמל, תבוא. יש עכשיו בסוכה מעברר, יש מסגן, צריך או לא צריך? עיקר הדין, פוסק לשולחנו בסימן תפרה של המיטה צפה, שלא צריך לחזור. סביבה אחזק שלא צריך לחזור, למה? הוא עכשיו מצטער, אם הוא עוד יתחיל לאכול, עוד לא שכב לישון, ואז יסתלק קצר מהסוגה, תחזור. אבל הוא כבר התחיל לאכול, אז התחיל. המשיך, כמו שהוא היה בסוכה והמשיך את האכילה בבית, הוא התחיל בבית לאכול. אבל תשמע, באמצע האוכל, הקוק, לעבור לסוכה, הוא על המיטה כבר, הוא בדרך לישון, הוא כבר שכב במיטה. להגיד שכב במיטה, עכשיו, להגיד לבן אדם, לחזור לסוכה, כן, הוא עשה פיג'מה, עשה את זה, עוד פעם להתלבש, עוד פעם זה. כן, הדין לא צריך. אם הוא חוזר? אפל. אם הוא עושה מסירות יד? אפל. הוא רשאי לחזור. בלי זה, רגיל, בלי זה. הוא רשאי לחזור. גם אם הוא באמצע השינה. וגם אם באמצע האכילה. שאמרנו שהוא לא חייב לחזור. למה הוא לא חייב לחזור? כי הוא מצטער. הוא מצטער עכשיו באמצע האכילה ובאמצע השינה ללכת. אבל אם הוא חוזר, לא רק שמותר לו, אלא תבוא עליו ברכה. לא צריך לברך. מדוע? שתייה. מדוע? מכיוון שאין לו צער בישיבה בסוכה. יש לו צער בהליכה לסוכה. יש שני סוגי מצטער. יש מצטער שאדם בעצם הישיבה בסוכה הוא מצטער. או יורד עליו גשם, או יש לו יתושים, או יש לו ריח רע, או יש לו שמש. זה פתור. זה אסור לו להחמיר. אתה מצטער, מה אתה מחמיר? רק בדין מסוכה נאמר מצטער. אדם שמצטער בהנחת פילים לא יוצאים אותו. בסוכה יש דין מיוחד שתשבו כאן תדור. אתה מצטער, תלך הביתה. אין עניין המשך לזה. אבל אם אני לא מצטער בישיבה בסוכה, כל הצער שלי זה לקום באמצע השינה או באמצע האכילה ללכת לסוכה, כי פסק הצער, זה מותר. לא חייב. מותר. מה הבעיה? האם הם שאלת את זה מקודם? שאלת את זה מקודם, לא? תגיד לי הרב, מי המציא את זה מזגן בסוכה? זה אנשים פשוט מפנקים אותם יותר מדי גם עם הדברים. זה שהוא כן דבר? לא הבנתי מה שאתה אומר. מה זה המזגן בסוכה? מי המציא את זה? מי המציא את זה? מי שרצה את זה, מה פרשו את זה? לפי דעתי זה לא קביל. ומי המציא מזגן בבית? מה?
היית משהו אחר, אבל בעבודה בן אדם עובד, יש לו מזגן בעבודה, אם הוא עובד בשטח, איזה מזגן הוא עובד? בשטח, סוכה זה לא שטח. בסדר, לא משנה, הוא יכול להסתדר. זה לא משנה, זה לא שטח, זה שטח. יש לו מעבר מספיק, אנשים פשוט מתפנקים. רגע, ולמה בבית לא מספיק? למה לא מספיק בבית? גם בבית מספיק. אז למה לא אמרת, מה זה הדבר הזה שימצאו מזגן בבית? למה רק מספיק? פה זה בגלל ההלכה, לא בגלל הנוחות. למה? למה? נוחות, בן אדם עוזב עליך. בן אדם עכשיו בשב בסוכה, רוצה שיהיה לא נוח, לא רוצה מזגן. בן אדם בשמחת תורה רוקד עד שהוא מזיע, אז נגיד, שמה, לא רוצה להזיע, והוא לא נזיע, אז לא צריך לרקוד בגלל. יש ההלכה ויש נוחות, אנשים פשוט עם הנוחות. אבל אם המזגן הזה עוזר לי לקיים את ההלכה, למה לא? אם המזגן עוזר לי, אני לא שחייב, אני לא בא, אני בעד זה, אם המזגן בסוכה, למה לא? אם המזגן בסוכה עוזר לך לקיים את ההלכה כמו שצריך, ואתה יושב ונוח לך ונעים לך, למה לא? מה יש עניין לעשות את המצווה בצער? רב, הוא שואל את זה, אם אתה חייב, אם אדם קצת מצטער. לראות את הקדוש ברוך הוא שאתה גם כן נכון. יש, דין שקצת. מה? דורה נקבר, לא קיבל מזגן, בשוק, והכל, הכל סתובב, אתה יודע. היה להם, בטח היה להם. למה לא? אם אדם יכול לשים מזגן בסוכה, נעים לו, נוח לו, מה העניין? למה לא? לא, הוא שואל, למה צריך לפתור את זה שמצטער בלי מזגן? אפשר להסתדר בלי המזגן. אבל המציאות היא שלפעמים קשה לבן אדם מסתדר. צר לו. לא, זה נקרא צר או לא. זה לא נקרא צר. אם בן אדם קצת מזיע, זו השאלה שלו. אתה קצת מזיע, קצת פעם, זה קצר או קצר? יש מודד מאוד פשוט. האם במקום אחר היית עוזב את המקום הזה או עוזב את המקום? לא, לא עוזב, מה יעשה בבית? מה יעשה? כי אין איפה ללכת, בסדר. אין איפה ללכת, אבל אם הבית היה לו... אבל אם הבית היה לו... גשם וזה, זה לא אותו דבר בכלל. בגשם מה יעשה, יישאר... אבל אם בבית יש לו שתי חדרים, חדר אחד בלי מזגן, חדר אחד עם מזגן. הוא יושב בחדר בלי מזגן, מתחיל להסיע, יעבור לחדר עם מזגן? כן, זה הגדר של מסתם. אז אם אדם יכול לעשות כל מיני פעולות של מעבר או של מזגן, לא, שלא ייגרם לו הדבר הזה, זה מה שצריך לעשות. לא, אין בעיה, השאלה היא גולה לצבא. הוא מזיע, אם הוא מזיע, והוא מרגיש קושי באכילה, קושי בשינה, לא אי נעימות. איך לפעמים אדם אומר, תשמע, לא נעים לי. לא נעים לו נורא. אדם בכלל לא נעים. לא לא נעים, אני מצטער, אתה מבין מה ההבדל? הרגשת פעם לא נעים מחום, והרגשת פעם צער מחום, אתה מבין שיש שני הבדלים? לא נעים לא פותר מסוכה, מצטער פותר מסוכה. אם אדם יכול לעשות תצדקה, או מעבר, או מסכן, שלא יגיע למצב הזה של מצטער, בוודאי שלא חייב, כמו שאמרנו, מסכן, כי זה דרך המרובה, אבל אם הוא יכול, למה לא? עכשיו, מה קורה לגבי הברכה? האם הוא חוזר ומברך או לא חוזר ומברך? הוא הלך לבית כי היה גשמים. הוא הלך לבית כי התנתק לו מעבר במזגן. התחיל את הסעודה בבית. פתאום התחזר החשמל. הוא חוזר לסוכה, הוא לא חייב. אבל הוא רוצה לחזור. מה יעשה עכשיו? יברך עוד פעם או לא יברך עוד פעם? הוא אוכל לחם. תלוי אם הוא יסיח דעתו או לא יסיח דעתו. אני אסביר. אם הוא יסיח דעתו באופן מוחלט מהסוכה, שבא פה ושיח דעתו. וכשהוא הלך לבית והתחיל לאכול, לא היה בדעתו לחזור לסוכה בשום פנים ואופן. אני לא חוזר. יחזור חשמל, לא יחזור חשמל, אני לא חוזר. פתאום, החליט לחזור. יברך. אבל גם כשהוא התחיל לאכול בבית, הוא אמר, אני מתחיל לאכול בבית, כי אני עכשיו מצטער בסוכה. אבל אם באמצע האכילה יפוסקו הגשמי, באמצע האכילה יחזור חשמל, אני אחזור. אם הוא החליט לעצמו שאני אכניס אם לחזור לא? אז אני אקרא שהוא מה? זה נקרא שהוא לא יסיח דעתו באופן מוחלט. כל זמן שהוא יהיה לו ניתוק מוחלט, אין פה יסיח דעת מוחלט, אז הוא חוזר מוחלט. רגע, למה הוא התחיל לאכול בבית? התחיל לאכול בבית, אז איך הוא מדבר? כל זמן שהוא התחיל לאכול בבית... למה שהוא לא יאכול? הוא בירך כבר בסוכה. הוא התחיל לאכול בסוכה. התחיל לאכול בבית גם. לא, זה פשוט שיברך בסוכה. אם הוא התחיל לאכול בבית והוא ממשיך בסוכה, פשוט שיברך. אנחנו דיברנו שהוא התחיל לאכול בסוכה. ואיך בסוכה, אני אשב בסוכה. באמצע האכילה, אחרי מנה ראשונה, אחרי סלטים, אחרי סלטים, אכל שמונה כזה טוב. לא, צריך לעבור בסוכה. אם הוא יכול, כן, אם הוא מצטער לו. אבל זה לא משנה, אכל קבצה, לא אכל קבצה. פתאום ירדו גשמים, פתאום הוא מצטער, הולך לבית, המשיך לאכול בבית. פתאום הוא החליט שהוא רוצה לחזור לסוכה, כי התפסק הצער. יחזור ויברך לשבת בסוכה או לא? אם הוא...
אם היה סך דעת מוחלט, חזור. אם לא היה סך דעת מוחלט, כביעות שהוא אמר, אולי אני אחזור באמצע אם יפסק הצער, וכזה מצער, לא חוזרו. אם ככה מוצאים בבית, מה מצאו? זה מה שעניתי, אם הוא התחיל לאכול בבית, הוא הולך לסוכה, פשוט שיברך. לא שוב! למה שוב? בבית יבר לשם בסוכה. המוציא. אתה אמרת את המילה המוציא? לא. אמרתי לברך. התכוונתי להמוציא. כוונות בסידור הרשש צדיק. אולי אתה כבוד אקודו. אין לי כוונות. אין לבבות. כשאנחנו עכשיו, לא בוחן לבבות. הייתי בוחן לבבות, הייתי בלברכים. עכשיו עושה אותי ממגל קבב, מה ההלכה? מה? הוא שואל מה ההלכה עובד לגבי ממגל קבב, עשה להדיק אותו או לא? בא לו שם, מה לשאול? ברוך אמר לך לשאול אותי למנקה? עכשיו אמרתי, שאני אעדר לך בן שלך. בסדר, יותר טוב הוא מתייחס לשאלה של ברוך. לגבי המוציא לכם מן הארץ, האם יחזור ויברך שוב או לא? התשובה היא כך. אם הסוכה והבית נמצאים באותו מפלס, עדיין, בחצר שלך, במרפסת שלך, אז אתה לא חזור אותו. אבל אם זה נמצא בגג הציבורי של הבניין, או בחצר הציבורית של הבניין. אם עוד לא אכלת כזית לחם, אז תחזור ואיך המוציא לחם. אם כבר אכלת כזית לחם, לא תחזור לחם. זה נקרא שנקראת המוציא. וכבר נקראת לשם הסוכה, אז כמו שאמרנו קודם. ברור? שאלת המוציא, קיבלת גם לשם הסוכה. זה כל העבר. הרב. זה דבר אחד. הרב. כן, צריך לפרט. אם אתה מבלבל את הרע. שזה כבודו פה. אתה מבלבל את הרע, מה מברכים? תגיד לי על מה? אני אתכה להפעיל את הכוונה שלי. הרב, יפה. הצלחת. זה הביצוע. יפה, מצוין, טוב מאוד. טוב מאוד. אם עכשיו אני הולך לישון, אני רואה שיש עננים, ואמרו שירד גשם הלילה. אני יכול לישון בבית? לא. הרבה פעמים הם טועים. אתה יודע, פעם אמרו, שלג כבד בירושלים בשבת. אני לא אשכח את זה, זה היה לפני אולי 7 שנים. שלג כבד בירושלים בשבת. מה, לשמור? אתה יודע מה? כל הבתי מלון בירושלים תפוסה מלאה. כל המרכז... כל המרכז, ברכיה, כל החבר'ה הגיעו. הגיעו שבת לירושלים, וואה, שלג. אתה יודע מה זה לפתוח בבוקר את העיניים בשבת ולראות שלג? אין טענו יותר גדול מזה. לפחות למי שלא ירושלים. פתית אחד של שלג בלילה. היה קר. היה קר. את הקור ירושלים הרוויחו. פתית אחד של שלג בלילה. הם טועים הרבה פעמים. מה בעולם? אני לא יודע, אולי בזכות המצווה לא ירד גשם. עכשיו בוא נחזור ליהודאינו, שבא הוא שלח את הבן שלו לשאול אותך, רק אם תוכל לפרט את השאלה עוד פעם. לא סתם צלם. אה? גרדת את התיאבון. מי שאל עוד פעם? גרדת את התיאבון לבוא. כן, בלילה הראשון, יש מרוקש ראשונים, אם מצטייך אותו מזה סוכה או לא. יש אומרים, זה כמו פסח, עובדים טוטוט, זה לא שווה. זה פסח אין לי מצטייר, אתה מצטייר חום הצד, מצטייר, כי זמן. שאומרים שלא, אז תימו את השוכל הרבה מעט שאין את זה. אבל הרמה חושש לשיטות, לכן, להלכה אנחנו אומרים, לאכול כזה, אני יודע שמצטייר בלילה הראשון, שאומרים, כדאי לי. כזית. כזית דיבור. מה? לא, אין לי רק בלילה הראשון בשינה, רק באכילה. השינה בלילה הראשון כמו כל היום. רק האכילה של הכזית לחם בלילה הראשון, רק בזה יש הבדל בלילה הראשון שער. למה? מה? למה הוא מצטער בלילה לשאול חייב במה כזה? תחול את עצמו
למה? אז זה מה שאמרתי, מכיוון שמאיפה בכלל לומדים את האכילה של הכזית הראשון בלילה הראשון? איפה זה כתוב? לא כתוב בתורה, בליל א' של סוכות תאכלו לחם, לא כתוב את זה. לומדים את זה גזירה שווה. גזירה שווה מפסח. כיוון שבפסח כתוב בערב תאכלו מצות. אז לומדים טו-טו, גזירה שווה 15-15 מפסח. אם אתה אומר גזירה שווה, אז אתה אומר גזירה שווה עד הסוף. שגם מצטער חייב, כמו שמצטער בפסח חייב. אתם שמצטער באכילת מצה. ואיך עצמא, אני לא יכול. בפסח לא נאמר, תשמעו כן את הדור. אין לנו את הלימוד הזה. מה נגיד? אז כל השבוע בסוכות תשבו שבעת ימים, זה נאמר תשמעו כן את הדור. אבל מבסוכות תשבו שבעת ימים לא לומדים את האכילה של הלילה הראשון. לא, אבל נאכיל את כל ההלכות של סוכות. זה כזה מוכן מצוות שונים. יש אומרים שמכילים את כל ההלכות של סוכות כמו תדור. יש אומרים שלא. כל ההלכות של סוכות זה כן תדור. אבל אכילת כזית בלילה הראשון, שהחיוב שלו לא נלמד מבסוכות ישבו שבעת ימים, אלא נלמד מגזרה שווה, אז זה דינים אחרים. לכן יש אומרים גם כן שלא לאכול את הכזית הראשון עם ליפוד של סלטים, שיהיה כמו פסח, עד כדי כך, כן? אנחנו זרוע פה. מה? כן. יש הבדל בין אכילה בחומות, בין אכילה לשינה? יש הבדל בין? בין אכילה לשינה בחומות, באתגרים. אז מה אמרו את זה חמורה? השינה יותר חמור באכילה, כי אכילה, מותר לאדם לאכול אכילת הרי חוץ לסוכר. מה זה אכילת הרי? פירות, שקיעה, אפילו בשר ואורז בעיקר הדין מותר. אבל או לחם עוגות עד קבצה, אדם רוצה לאכול פרוסת לחם אחת בחוץ לסוכה, מותר. אכילת ארעי, זה פחות מקבצה. אבל שינה, שינת ארעי אסור חוץ לסוכה. אדם רוצה לשאול עכשיו 10 דקות, עושים את הראש ככה 10 דקות, אסור לו. אם הוא יושן... אלא אם כן הוא שם שומר. לא? גם לא? מה פתאום? כי החשש שלו ירדם יותר... זה לא בצד החשש. מצד שהשינה מועילה לגוף בערי יותר מאכילת ערי לגוף. אדם שהוא מאוד רעב, מאוד רעב, תן לו פרוסת לחם, הצקת לו יותר מאשר עזרת לו. אתה רק מזכיר לו שהוא רעב. האדם מאוד עייף, ישן 10 דקות, רבע שעה, בצבא יש כזה דבר. שעושים כל מיני אימונים וזה, 10 דקות יותר מאשר שני קמים, אתה עושה. אפילו בן אדם עייף, שים את הראש על איזה רבע שעה קם, רענה, אדם בדרך, עייף. אמרו את הספסל בשל רבע שעה קם, מתרענה. כתוב בו ירושם, זה קרה דוגמה, זה משנה משוכנו, אתה פשוט אדם יוצא צלפה. מתי כן מותר לישון מחוץ לסוכה? אם זה פחות מהילוך 100 אמה. 50 שניות. 54 שניות. אם אדם הולך לישון, אמרו לבן אדם, תשמע, אני עייף, גמור. 52 שניות, פטיש על הראש, תעיר אותך. תורך. ערני, אחרי כמה שניות עוד פעם, עוד 50 שניות תעיר אותי. זה לא שינת. פחות בשיעור מאמה זה אפילו לא שינת הרעי. זה אפילו שינת. מכיוון? יש לנו שהקוסקוס במחקים. מה? יושב הסוכה, פי ברית כהונה. למה פי ברית כהונה? פי השוכנות. גם פי השוכנות. אם אדם אוכל קוסקוס, פה בעצם זה תרוסיים כולם, לא? זה המקום, כן. זה המעוז פה? צירבי, לא יודע. זה המטה הארצי. צירבי. זה המעוז, מפה מגיע השפע לכל התרוסיים בארץ. קוסקוס, כן. פה ייצרו את הקוסקוס. הקוסקוס, אם אדם אוכל קוסקוס בסוכה, מבואר בשולחן ערוך בתו פרש לבתי צירבי. לא קובע עליו סעודה. שאם הוא קובע עליו סעודה... מה זה קובע סעודה? דהיינו שיעור של 216 גם אפילו 162. לא, זה לא מה לפחות. אני מבין. 4 ביצים, אפילו 3 ביצים, כמו שחזרו בדרך כלל שם, על פי יחידה, ציור ואיך על זה שם בסוכה. אף אחד מישהו הולך לחזור על המחירה, ציור ואיך על זה שם בסוכה. כמה זה? זה מבט קוסקוס. מה זה? קוס כזאת היא. הקוס הזאת מכילה... 180. אם אתה דוחס את הקוסקוס עד הסוף, זה כבר קיבול צעודה. מה זה? כלום. אתה שואל מה הדין אם אדם אכל קוסקוס רק בשיעור של 60 גרם ולא יגיע ל-162 גרם. וזה בני ספרד נהגו לעשות צבא, זה לא מברך. אה, בני ספרד נהגו, זה לא מברך. אדם אוכל רוגלח, אדם אוכל שתי רוגלח, חייב סוכר, חייב סוכר.
כי הוא אכל יותר מקבוצה. אבל הוא לא יברר משם בסוכה. זה ההבדל בין... כמו בן אדם הפיצה. אבל אין להבחין את התפשיל, אין הבדל. אין הבדל. אין הבדל. שווה תפשיל, אפילו שהוא לא עובר כמות של... עושה קדרה, עושה קדרה. שווה. אז למה במאפל לא ככה? לא, כי זה מעשה קדרה, יש להם מעשה קדרה, יש להם חומרה שהם מבחינים גם... איזה חומרה? אני עכשיו רוצה לאכול בורקס, ארוחת צהריים. אוכל מהגרום ברוקס, זה ארוחת צהריים. גם עבר את זה בסוכה. יש כאלה שיטות, בגלל אשכנז ככה לא נגיד. אבל על... יש כאלה שיטות, שאם זה הסעודה שלך, תברך לשם בסוכה. אבל הבני ספרד נהגו לא כך, הבני ספרד נהגו ספק פחות להקל בדבר הזה. אז לא מברכים על הקוסקוס? רק אם אחת הקביעות סעודה. מנת קוסקוס רגילה זה קביעות סעודה. אז הוא מברך לשבת בסוכה? מברך לשבת בסוכה. אנחנו מברך... רק המזונות ורק ככה למחיר. מנת קוסקוס רגילה זה קביעות סעודה. אם אתה בכלל מעט... לא, צלחת. צלחת זה מספן. צלחת שלך, אתה תרגיש להרגע צלחת. לא משנה, צלחת קוסקוס. צלחת קוסקוס עם המנגל של ברוך, בלי המנגל של ברוך, יש לך קביעות סעודה, זה לא משנה. יש לך קביעות סעודה לצלחת קוסקוס. צריך ללכת לשם בסוכה. אם זה עוד דבר רגיע. דבר מאוד חשוב שצריך לדעת, זה הנושא של הכוונה במצווה. מצוות צריכות כוונה. וכיוון שמצוות צורות כוונה, אז כל פעם שאדם נכנס לסוכה, בין אם זה לאכול לחם, בין אם זה לאכול קוסקוס, בין אם זה סתם לשבת בסוכה לשתות קפה או סתם לדבר, בין אם זה לישון, צריך לכוון. מה לכוון? לכוון מצוות סוכה. השולחן ערוך פוסק בסימן סמך סימן ד', כשאדם עושה מצווה, הוא חייב לכוון. ההתחברות שלך למצווה זה עם הכוונה. אם אדם עושה מצווה בלי כוונה, אין לו את החיבור. אין לו את החיבור, הוא לא יוצא את החובה אפילו בדיעבד. בין מצוות דאורייתא, בין מצוות דרבנן. ולכן, כל פעם שאדם נכנס, לא כל שנייה, נכנסת לסוכה, כיוונת לשם מצוות סוכה. עכשיו אתה ממשיך, אתה לא צריך כל שנייה לכוון לשם מצוות סוכה. יצאת, חזרת, יצאת, חזרת, יציאות קצרות. לא צריך כוונות. אם יצאת במשך איזה חצי שעה, מסחת את דעתך, או אתה חוזר, צריך ללך עוד פעם לשם הסוכה. סליחה, צריך עוד פעם לכוון את לשם מצוות סוכה. זה כוונה אחת. בדיעבד, אם אדם לא כיוון, אם אדם לא כיוון, מה הדין אם אדם עשה מצווה ולא כיוון? אז בפשטות, מה שבא בשולחן הוא מסיימה עצה מחסים ד', לא יצא את החורה. זה נקרא שהוא ביטל מצוות עשה? לא יצא את החובה, לא יצא את החובה. יש בחוק את הפוסקי, אם הוא רק לא יצא את החובה, או שזה נחשב שהוא ביטל מצווה. יש אומרים, לא ביטל מצווה. אפשר להגיד שהוא אכל חוץ לסוכה. אי אפשר להגיד שהוא אכל חוץ לסוכה. למה? כי הוא בתוך סוכה. אבל הוא לא קיים סוכה. זאת אומרת, בשמיים הוא לא יקבל על זה שכר, ולא יקבל על זה עונש. בעצם זה שהוא יצא לסוכה, הלך לסוכה. יש אומרים, ככה אסדכם הפיוטר. יש אומרים, ככה פתאום שלום איזה אמנה יום, בחפי הביאו לך, שכיוון שלא כיוונת, אז זה לא רק שלא קיימת מצווה, אלא כאילו אחת אחות לסוכה. כאילו אחת אחות לסוכה. אבל זה הכל דווקא כשאין מעשיו מוכיחים. אם מעשיו מוכיחים, על הרצון שלו לקיים את המצווה, אז בדיעבד הוא יוצא את החובה בכל אופן. אדם למשל מניח תפילין. נותן אולם. הוא עכשיו חושב על דברים אחרים לגמרי. לא יודע, יש משהו מטריד אותו, לא חושב על התפילין, לא חושב על האולם. כלום, משהו מנותק לגמרי. לא כיוון לצאת לחובת המצווה. יצא או לא יצא, בדיעבד יצא לרע. המעשה הזה של גלגול הרצונות, המעשה הזה של לקיחת הלולב מוכיח את הכוונה לצאת את החובה. אחרת למה הוא עושה את זה? גם בסוכה. אם הסוכה שבידה נמצאת בגג למעלה, או ברצפה למטה, עולה כמה קומות, יורד כמה קומות. אפילו שהוא לא קיבל, אבל המעשה מוכיח שהוא רוצה לצאת את החובה. הברכה לא, לא מוכיחת מעלה. גם הברכה. אם הוא אוכל לחם וברך, גם הברכה מוכיחה. אבל אם אדם יש לו סוכה במודפסת של הבית שלי, בחצר של הבית שלי, כל השם הוא גם יוצא לנו פסק, גם יוצא לחצר. לא יקבל הרבה.
יוצא לשתות קפה. יוצא לשתות קפה. יושב עם חברים מדבר, מפצח גרעינים, כל השנה עושה את זה. אז אין מה סבור אחים. אבל אם הוא מפרח הלכת, או שהוא לוקח כל הסעודה של הצהריים ואוכל שמה, מה שאין לו רגיל כל השנה. אז זה מעשיו מוכרחים. זאת אומרת, פעמים שמעשיו מוכרחים, פעמים שאין מעשיו מוכרחים. לכן, כל ההוא מעשה בדעת, שלכתחילה צריך להיזהר מאוד ולכוון כל פעם שהוא יוכרס לסוכה, לשם מצוות סוכה. כי גם באופן שמעשיו מוכרחים, שבדיעבד הוא יוצא, אבל זה לא לכתחילה, זה רק דיעבד. למה לצאת בחורה בדיעבד? תחילה, אתה צריך להיות במצוות לכתחילה. לא בדיעבד. למה הוא הולך לקנות אוכל בסופר? הוא קונה את האוכל שדיעבד. עכשיו, הוא עומד לעבור התאריך, הוא שמעת עבר התאריך. קונה את האוכל תחילה, חפש את התאריכים, חפש את הדברים הטעים שהוא אוהב. תחילה בגשמיות, תחילה גם ברוחניות. אדם הולך קונה ספה לבית שלו. כי כמה חנויות הוא עובר, עוד חנות, עוד חנות, עוד חנות. מה קרה? קח מה שיש, קח מה שיש, קח מה שיש. לא, אבל זה לא כל כך לא. לא משנה, דיעבד. למה דיעבד? צריך לכתחילה. גשמיות חיים לכתחילה, גם מוכניות צריך לכתחילה. זה דבר שאתה צריך ללמוד מזה. יש עוד כוונה שנייה בסוכה, שהיא אומנם לא מעכבת, אבל לכתחילה צריך כוונות. מה הכוונה השנייה? בתורה כתוב, בסוכות ישבו שבעת ימים, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות ישבתי עם בני ישראל והוציאו אותם מארץ מצרים. זאת אומרת, התורה באה ואומרת לנו שמצוות סוכה, למה עושים אותה? זכר למה שהקדוש ברוך הוא הקיף בענני כבוד, ככה נותקים בהלכה, שענני כבוד, הקיף בענני כבוד על בני ישראל כשיצאו ממצרים, זכר לזה נעשה סוכה. אומר רבך, בדף המשקפי, מכיוון שהתורה הקדושה פירטה לנו את הטעם של המצווה, לכן חייבים לקיים, לחייבים לכוות את הטעם של המצווה. אתה נכנס לסוכה, אתה צריך לכוות. זכר ליציאת מצרים, וזכר, אני יושב בסוכה עכשיו, זכר ליציאת מצרים, וזכר לענני כבוד שהקדוש ברוך הוא הקיף את אבותינו כשיצאו ממצרים, זה לא לי. כל כניסה ויציאה? זה לא. לא כל רגע שאתה נמצא בסוכה. לא, כל כניסה. כל כניסה. אם יצאת לרגע, לכמה דקות, לא הסחת דעת מהסוכה, לא צריך לכוון עוד פעם. אם יצאת לחצי שעה, שעה, עוד פעם צריך לכוון. יש כאלה שיש להם את הכניסה לסוכה, את ההזמנה של ראש מזין, שם גם כתוב את הכוונות האלה. שהרינו בא לקיים מצוות סוכה, והרינו בא לקיים מצוות סוכה, זכר ליציאת מצרים, זכר לענייני כבוד. זה לא לעיכובה, כי הרבה חולקים על הבח הזה, אבל לכתחילה כך צריך לקבל. לכתחילה כך צריך לקבל. כן. אזורים עם בעיה ביטחונית. אחת סיפור. שאלה, אמרתי שאלה. נגיד שמעת מוסרה, ירושלים, מעבר לכביש, תראה, אם יש חשש סביר של היזק, פתור. זה פתור על הסיפור. אם אין חשש סביר של זה, חייב. זאת אומרת, לא כל דבר גורם לחשש. אסור לנו לשכוח שהסוכה, שוחחים עליה שבעה אושפיזים, ומגינים ומצילים עליהם. היה פעם איזו עיר חילונית, קאט של אנשים מסוכנים. היו עוברים, סיפר לי מישהו בפני אותה עיר. היו עוברים בלילה, שופכים בנזין על סוכות, ומרים את הסוכה באש. שופכים את זה, גפו ועוברים, ככה, סוכה אחרי סוכה. ויהי פלא, כל אותם סוכות שהיו שם בני אדם רדומים, לא נגעו בהם, לא שפכו עליהם בנזין. וכל אותם סוכות שלא ישנו בהם, רענו באש. מה זה? הם לא ידעו איפה יש אנשים איפה לאנשים. ככה זה. המאושפזים שוחחים בקפה. אני לא אומר שבאדם צריך... אסור לסמוך על זה. אמרתי, באדם לא צריך לסמוך על איזשהו סכנה בבית שלו, אבל לא כל דבר קטן צריך להקפיץ את הבן אדם. באדם לא נרדה מהפחד, נגיד. אז הוא מצטער. מה אתה רוצה לומר? אם אדם לא נרדה מהפחד, הוא מצטער? משמע משקיע. משמע משקיע. אין לך מה?
אם אדם מצטער, אם אדם מצטער, זה כתוב. אם אדם מצטער. הרעיון שלנו בכל השיעור הזה, לנסות לתפוס כמה שיותר את המצווה הזאת של חג הסוכות. זו מצווה יקרה מאוד. זו מצווה שכל רגע נתון, אין לנו דבר כזה כל השנה. כל רגע הם קיים מצווה. על ישראל. ארץ ישראל. מה, תיכול לצוות שוב ארץ ישראל. כל רגע הם קיים מצווה. וכל רמה חברה בשסה גידה. איזה זכות אדירה זאת. אנחנו דבר בשולחן ההוא בסימן ת' יש צדיק סימן ד' לגבי קריאת מגילה. הוא לא כיוון מהאזרח. החזון עובדי הפורים מפלפל מאוד למעלה להוכיח שגם את הרבנה אפילו ילקום על יצא, וגם גם פסיק המשלב רואה בסימן ס' מחסים ד'. בכל זה ברוגי נחזור, נכון? אבל בשולחן ההוא רק מהצד הזה. שאפילו בגלל לא יצא. יש לנו בחזון עובדי הפורים הוא יכול לראות וככה אני שם. לא? הוא אומר שם, כל מצוות הרבנה. הוא מוכיח מגיע לכל מצוות. מגילה זה רבנה. ביום זה דברי קבלה, רבנה זה רבנה, זה לא דברי קבלה. רבנה רגיל בלב. אמר הוא כותב שבו כיווני בו לא יצא. מי צריך להמשיך אחריי? כי יש לי עכשיו עוד שיעור. אתה ממשיך? אה? כן, עכשיו אנחנו כל מיני שיעורים. מה הגעת זה דבר? כלכלה עם כף או עם גוף? אם זה שהוא לא ישחק בסוכה, הולך לבית לשחק, אז ברור שזה לא ישחק. אבל אם זה שהוא לא ישחק משם ילמד, בוודאי ששם ילמד. שמעת? השם יעזור לי שנזכה לעשות רצון השם תמיד, להיות רצויים וטובים לפניו, צפו שלם רבות, לא בטובו, ברוך הוא אומר לעולם. אמן ואמן. ואמן, רבי חנמי הקשה מרצה כדי מצוות ניסה וכמה לתרום מצוות. שלמה רבי חנמי הקשה, תמיד תורה, אמן, יעקי.